אמא ישראל, אמא ישראל, כל יום רק לך אני מתפלל, פותח שתי עיניי ובך מסתכל, איך הם הרסו וקטפו את פירותייך. על האדמה עומד עם שתי רגליי, היא כבר נשרפה, עומד על שתי רגליי, היא כבר נהרסה, כי כואב וזולגת הדמעה. אז בוא תגידי למה הם יורים, למה עוד חייל חזר עטוף בדגל המדינה קמה. כואב לי לראות אותך בוכה ממה, מתחנן ומתפלל אליך בגורל של בן אדם. אז ביד הלשון, אם לא נשמור עליה יישרף החזון, והחלום שלנו יתנפץ לרסיסים, ולמי יותר נכתוב שירים. אז אמא ישראל, רימיקס 2025, אמא ישראל, בית שני, אז היא כמו פרי שנחטף והוא עדיין בוסר. 2000 שנות גלות, מנסים למצוא קצת אושר, נמאס לי לשמוע יריות של תותחים, כי 6 מיליון נספו, דמעות של מלאכים. בואו תזכרו ביציאה מעבדות לחירות, זה לא מבחן התוצאה, גם לא מבחן בגרות. תמות נפשי עם פלישתים רק בשבילה, יהיה בסדר ארץ לילה טוב מתוקה. על גופי עונד מגן, מגן של דוד, במשמר חייל בודד, מגן בחזית, ארץ הקודש העם הנבחר לכל העמים. אני מקווה שהמסר יעבור לדורות הבאים. בואו!